טוב, מה שנעשה עכשיו זה כמה שאלות ברפואת ילדים, מתוך בעיקרון מבחני גמר והסברים. אז ככה. נתחיל עם בן 5. אוקיי. יש לנו בן 5 שהוא סך הכל בריא, אבל מה שיש לו זה כאבים בברכיים ובשוקיים שהם בעיקר בערב. כאבי ברכיים ושוקיים בעיקר בערב. עכשיו, כשמסתכלים עליו, בודקים אותו, לא רואים צליה, אין צליה. כל הסיפור הזה כבר כמה חודשים. הוא סך הכל גדל תקין, וכשאנחנו עושים לו בדיקה פיזיקלית, אנחנו רואים ששוב פעם, אין ממצא פתולוגי. עכשיו, השאלה היא מה ההבחנה הסבירה. האופציות הן פיברומיאלגיה, לוקמיה, כאבי גדילה, תסמונת הכאב הכרונית או היפרמוביליטי. אז התשובה היא שסביר להניח שלילד הזה יש כאבי גדילה. וזה למה? כאבי גדילה הוא בשם השני שלהם benign musculoskeletal pain syndrome. הם קורים בשיעור לא קטן של הילדים, בערך ב-10-20%, מדובר על גיל בית ספר בערך, וזה יותר בבנים. מה הם מתלוננים הילדים האלה? הם מתלוננים על איזשהו כאב עמוק בשוקיים ובירכיים. לרוב זה קורה בערב או בלילה, ועד כדי כך שזה יכול להעיר את הילד משינה. יותר שכיח בילדים שהם פעילים גופנית, ואף זה יכול להיות מוחמר אחרי שהילד עשה פעילות גופנית. כשאנחנו בודקים אותם, כמו שיש בשאלה שאנחנו רואים, אז הבדיקה הגופנית תקינה, אין עדות לזה ארטריטיס, אין רגישות במפרק, אין חולשה, כמו שראינו, אין לילד הזה צליה. עכשיו, בבדיקות מעבדה שניקח לילד הזה, אנחנו לא נראה משהו מיוחד, וגם ההדמיה תהיה תקינה. כלומר, אנחנו רואים פה איזה בנינג, כמו שהשם שלו אומר, בנינג מוסקולוסקלטל פיין סינדרום. איך מאבחנים? סיפור קליני, עם בדיקה גופנית תקינה. אם יש גמישות יתר, זה שולל את ההבחנה הזאת, כן? ואנחנו צריכים לחשוב בהבחנה המבדלת על לוקמיה. לוקמיה שגורמת לכאב רגליים בילד הזה. לכן, כדי לשלול לוקמיה, אנחנו נעשה ספירת דם במצבים האלה. יחד עם זאת, למה לא בחרנו בלוקמיה כתשובה של השאלה הזאת? בגלל שלרוב, אם אין סימפטומים נוספים, זאת לא ההבחנה הסבירה. מה הטיפול? אז מרגיעים את הילד, עושים כל מיני פעילויות כמו מתיחות לפני השינה. אפשר לעשות את המקום כדי להקל על הכאבים, אפשר לתת אנסאיד, בופן, מה שלפני השינה שירגיע קצת. וחשוב לא יותר להתייחס לזה כדי שהם לא יפיקו מזה תועלת משנית. עכשיו, דיברו על פיברומיאלגיה בתשובות. זה לא מתאים. זה לא מתאים, כי לרוב הפיברומיאלגיה, כן, לא היום, אני לא יודע כבר מה החליטו, אמורים להיות tender points, נקודות כאב. אמורים להיות גם חולשה, עייפות, מה שלילד הזה סביר שלא יהיה. בפיברומיאלגיה אנחנו רואים שוב פעם גם, אמנם, בדיקה גופנית תקינה, אבל עם נקודות רגישות, כן, לא היום, אני לא יודע מה החליטו, אבל אצלנו אין לילד הזה נקודות רגישות, לכן זה לא מתאים פיברומיאלגיה. דיברו גם על תסמונת העייפות הכרונית, כרוניק פטיג סינדרום. אצלם יש שוב פעם עייפות קבועה, או שהיא הולכת ובאה במשך תקופה ארוכה. עד כדי כך שיש להם בעיה בפעילות, פעילות יומיומית. עוד תשובה זה גמישות יתר, ששם הכאבים המוסקולוסקלטליים הם משניים לגמישות של המפרקים של הילד. מדובר על גילאים 3-10, זה יותר נמצא בבנות, וגם יש לזה נטייה משפחתית. עכשיו, מה יכול לגרום לגמישות יתר? התשובה היא הרבה דברים, אבל בין היתר כל מיני מחלות שאנחנו מכירים, כמו למשל מערפן, הומוציסטינוריה, אוסטאוגנזיס אימפרפקטה ועוד, ועוד מחלות אחרות. איך זה מופיע? זה מופיע עם כאב, שיכול להיות או ביום או בלילה, והוא מוחמר, כמו אצלנו, אחרי פעילות גופנית.
מזהים את זה על ידי בדיקה גופנית, אבל אצלנו בגופנית דווקא הייתה תקינה, ולכן אנחנו לא מתאים מצב של גמישות יתר. מה שנשאר זה כאבי גדילה. וזה שוב פעם נפוץ אצל ילדים הכאבי גדילה האלה. כאבים בגפיים התחתונות, שיותר שכיח בערב או בלילה, שוב פעם נזכיר בדיקה גופנית, ובדיקת ההדמיה, ובדיקות המעבדה, כולם מיו תקינות. אוקיי? אז זה היה על כאבי גדילה. נלך לשאלה הבאה, שתגיד לנו, או שתספר לנו, על ילד, אותו ילד בן שנה, שהוא מגיע עם ההורים שלו למיון. על מה הם מספרים? לילד הזה, לאותו ילד בן שנה, יש כאבים עזים ונפיחות בכפות ידיים ורגליים, כולל אצבעות, כמה ימים. אוקיי? אז בוא נגיד, כאבים ונפיחות בידיים, בכפות יותר נכון, ידיים ורגליים, כמה ימים. מה יש לילד הזה ברקע? אז יש לילד הזה רקע, הוא לא בריא לחלוטין, יש לו איזושהי אנמיה כרונית. הבעיה היא שהיא נותנים לו ברזל, אבל היא לא משתפרת עם ברזל. השאלה היא מה ההבחנה הסבירה. התשובות הן, אחד, אולי יש לילד הזה בעצם אנמיה של פנקוני. תשובה שנייה אומרת שאולי יש לו בכלל אנמיה המוליטית. עוד אופציה היא אנמיה חרמשית, אנמיה סידרובלסטית או הרעלת עופרת. מה מתאים לילד הזה? אותו ילד בן שנה עם כאבים ונפיחות בידיים ורגליים כמה ימים, עם אנמיה כרונית שלא משתפרת עם מתן ברזל. התשובה היא שמה שמתואר בשאלה, אם האנמיה כרונית ברקע, מחשידים למה שנקרא דקטיליטיס אנד פוט סינדרום, שזה נגרם מאנמיה חרמשית. זה התקף של כאב, לרוב זה קורה פעם ראשונה בפעוטות וילדים צעירים, שנגרם מחסימה של כלי דם, acute vasco-occlusive event. לא כזה ברור האטיולוגיה, אבל מבחינת פתוגנזה יש הפרעה בזרימת דם, כמו שהשם מכווין. זה קורה במיקרו-וסקולציה, כלומר בכלי דם הקטנים, בגלל התאים פגומים, מה שגורם לסכמיה של הרקמה. מה יכול להיות טריגר למצב הזה? איזה סטרס גופני, זיהום, התייבשות, שחייה ממושכת, חשיפה לאיזשהו קור, היפוקסיה וחמצת. כל מיני טריגרים שיכולים לגרום למצב הזה. כמה זמן ההתקפים הנמשכים של אותה אנמיה חרמשית או אותו דקטיליטיס? בערך 2-7 ימים. נזכור גם שאם האירועים האלה באים וחוזרים על עצמם, וזה קורה באותה עצם, הדבר יכול לגרום לנמק אבסקולרי, למשל אם זה בפמור, זה יכול לגרום לנמק אבסקולרי של ראש הפמור, וכתוצאה מכך פגיעה כרונית למפרק הירך. אז מה עושים? אז בהתקפי כאב האלה מטפלים בעיקר במשככי כאבים. שלב ראשון אקמול, אנסאי, דברים פשוטים כאלה, ואם צריך מגיעים אפילו לאדופיאטים ואשפוז למורפין תוך וודי. עכשיו, זאת אנמיה כרונית, מה שמתאים לזה שהיא לא השתפרה בכלל מטיפול בברזל. מתי היא מתחילה? בערך סביב גיל 3-4, על איזה רמת המוגלובים אנחנו מדברים? 6-10. עכשיו, לפעמים מטפלים באנמיה הזאת על ידי חומצה פולית, למה? בגלל שיש המוליזה כרונית, אוקיי? ולכן אנחנו צריכים את החומצה הפולית. עכשיו, שימו לב שהאנמיה הזאת לא מגיבה בכלל לטיפול בברזל. לא מגיבה לטיפול בברזל. כי אני חושב שפשוט הם לא מאבדים ברזל, אין סיבה. אוקיי, אבל זוכרים שאמרו לנו עוד דברים? אמרו לנו למשל, אנמיה של פנקוני, למה זה לא מתאים? אז מה זה אנמיה של פנקוני? זה איזושהי מחלה אוטוסומלית רצסיבית, ומה קורה? בה יש בפגם, במה? בתיקון של ה-DNA, מה שגורם לכשל של מח העצם, ושימו לב לפנציטופניה. פנציטופניה. כלומר של כל השורות. אז עם מה הילדים האלה התייצגו? קודם כל יהיה להם הרבה מומים מולדים. מצד שני, ובהתאם לזה שיש להם פנציטופניה פגיעה מח העצם, יש להם הפרעה בייצור תאי הדם. וזה אנחנו רואים סביב גיל 8.
יחד עם זאת, בהמשך הם יכולים לפתח לוקמיה חריפה. אוקיי, זה מבחינת פלקוני אנמיה. אבל גם אמרו לנו אנמיה המוליטית. אז לאנמיה המוליטית יש הרבה סיבות. אבל זה לא נשמע שלילד הזה יש איזושהי אנמיה המוליטית, כן? זה לא התייצגות אופנית של אנמיה שהיא אנמיה המוליטית. לא נרחיב. כי אני לא יודע להרחיב. אנמיה סידרובלסטית, זה יכול להיות או אידיופתי, או מתרופות, או מאיזה מחלה מיודיספלסטית או מאלכוהול, ופחות סביר שהיא תהיה לכן בילדים. נתנו גם תשובה של הקלת תופרת, אבל זה יותר מתאים לאנמיה מיקרוציטית היפוכרונית. ומרבית הילדים שחולים בדבר הזה יסבלו גם מחסר ברזל. מה גם שאנחנו מצפים לאיזושהי חשיפה לעופרת, כמו למשל איזו התגוררות בבית שנפנה לפני 1980, עם איזה צבע שמתקלף בבית. ובמשטח דם אנחנו מצפים לראות בזופיליקס טיפלינג. בכל אופן, זה לא הסיפור שיש לנו פה. לכן הסיפור שלנו, של הילד בן שנה עם כאבים ונפחות בידיים וברגליים כמה ימים, כולל אצבעות, ברקע עם אנמיה כרונית שלא מגיבה לברזל, מתאים באמת לאנמיה שהיא אנמיה חרמשית. Okay. אז דיברנו עד כה על כאבי גדילה, על אנמיה חרמשית, ו... אולי כדאי שנעשה עוד מקרה אחד, ואז נפסיק. אז פה המקרה הוא על ילד בן 10 שנים. ילד חמוד סך הכל. אז מה יש לילד הזה? יש לו כאבי בטן בתקופה האחרונה. ולכן הוא מגיע למרפאה. אז נרשום כאבי בטן. מה אנחנו רואים בבדיקה שלו? עכשיו, בבדיקה שלו יש היפרפיגמנטציה מפושטת על פני הגוף. כשאתה שם יד על הבטן ובודק אותה, אתה מרגיש בטן רכה, אבל רגישות דיפוזית. אתה מנסה להרגיש אם יש גושים, אבל אתה לא מרגיש גושים. חוץ מזה, הבדיקה תקינה. אז אם נסכם את זה, נרשום היפרפיגמנטציה, ובטן, בטן, רגישות דיפוזית. נציין גם שאין גושים. חוץ מזה הבדיקת קינה. מה אנחנו רואים במעבדה? אז קודם כל יש לו נטרן של 125. יש לו היפונטרמיה, נכון? נטרן זה בין 135 ל-145. מבחינת השלגן יש לו 4.5. שאם אני זוכר נכון, רגע, שאם אני זוכר נכון, מבחינת השלגן, רגע, שאני לא אטעה, השלגן זה בין 3.5 ל-5, ונטרן אפשר להגיד שבין 136 עד 145 או 135 עד 145, בכל אופן, נטרן, שלגן יש לו בסדר, אבל נטרן יש לו בהחלט נמוך. מבחינת גלוקוז, מבחינת גלוקוז, טוב, מבחינת גלוקוז יש לו 60, גלוקוז 60, מה שאומר שיש לו גלוקוז נמוך, כן? מתחת ל-70 בערך, זה כבר גלוקוז די נמוך. ואם אנחנו מסתכלים על פרי T4 שלו, הוא נורמלי, תקין, וה-TSH שלו נורמלי. אוקיי? אז ילד בן 10 עם כאבי בטן, היפרפיגמנטציה, רגישות דיפוזית על הבטן, חוץ מזה בדיקת קינה, אין גושים, מה ההבחנה הסבירה? ובמעבדה יש לו לציין היפונטרמיה, והיפוגליקמיה. אוקיי? מבחינת השלגן, השלגן שלו 4-5, זה עותקין, כן? בפעולות עותקין, אין לו בעיה, לא נראה שיש לו בעיה במלוטת הטריס. אז מה ההבחנה הסבירה? אז יש לנו פה 4 תשובות אפשריות. 1 זה אדיסון, 2 זה היפותיירואידיזם, 3 זה סכרת, ו-4 זה קושינג. אוקיי. אז... אז על מה אנחנו מדברים פה? על מחלת אדיסון. והנה זה הנושא השלישי שלנו.
אוקיי? יש לנו פה חשד לאדיסון. שאדיסון, בוא נתאר את זה רגע, היא ספיקה שהיא נרכשת של בלוטת האדרנל, שלרוב הרקע לזה הוא אוטואימוני. מה הדבר גורם? חסר בגלוקוקורטיקואידים ומינרלוקורטיקואידים. חסר בגלוקוקורטיקואידים ומינרלוקורטיקואידים. עכשיו, זה יכול להיות כחלק מאיזה תסמונת אוטואימונית, למשל כחלק מאוטואימיון פולי, פולי אנדוקרינופתי, כן? איזה מחלה אוטואימונית אנדוקרינית, אני אגיד את זה ככה. קוראים לזה APS בראשי תיבות, ו-APS שהוא מסוג 2 כולל את אדיסון, ויש פגיעה בבלוטת האוטואימונית, בלוטת התיירואיד, או סכרת מסוג 1, יכול להיות גם מספיקה של הגונדות, אלופציה, גסטריטיס אטרופית כרונית, ויכול להיות פרנישיוס אנמיה. בכל אופן, מה אנחנו רואים באדיסון? היפרפיגמנטציה, כמו שיש לילד הזה. מבחינת לחץ דם, הוא יהיה לחץ דם נמוך תנוחתית, אני מניח שהכוונה לאורטוסטטית. שימו לב, היפוגליקמיה בצום, כמו שיש לילד הזה. אנורקסיה, אז אנחנו מצפים לילד קחקטי או רזה. אם יש מחלה קשה, אנחנו מדברים פה כבר על כדי שוק וחולשה. אז יש לנו פה רמות קורטיזון נמוכות בבסיס, ובעזרת ACTH, תגובה ל-ACTH, לסטימולציה על ACTH, אנחנו נאשר את ההבחנה. הנה הרמות הנמוכות של הנטרן, רמות גבוהות במקביל של השלגן, ורמות גבוהות של רנין, מה שיראה לנו על חסר במינרל קורטיקואידים. אני חושב שהכוונה, ופה אני מוסיף מעצמי, לחסר באלדוסטרון. למה? כי אלדוסטרון הוא בעיקרון מעלה נטרן, מוריד השלגן, ומי שיפעיל אותו בסופו של דבר הוא רנין אנגיוטנסין אלדוסטרון, כן? המעגל הזה. אז אין לנו אלדוסטרון, אז הרנין מנסה לפצות, אז הוא עולה. אין לנו אלדוסטרון, אז אין החזרה של נטרן מהכליה. אז נטרן יורד. אין אלדוסטרון, אז אין נטרן שחוזר, ואין השלגן שיוצא במקום הנטרן שחזר. ולכן, השלגן שלנו יעלה. מה שמראה לנו את כל הסיפור של המעבדה של הילד עם נטרן נמוך, השלגן גבוה, מה שמתאים לחסר מינרל קורטיקואידים קרי באלדוסטרון עקב אי ספיקה של בלוטת האדרנל באדיסון. אז איך אנחנו מטפלים באדיסון? הידרוקורטיזון, ובזמן סטרס אנחנו נעלה את המינון, ומינרל קורטיקואידים אנחנו ניתן פלודוקורטיזון. רק תנו לי לראות שאני לא טועה שמינרל קורטיקואידים כוללים אלדוסטרון, אני חושב שאני לא טועה, אבל כן, אלדוסטרון. כן, ההורמון החשוב בין המינרל קורטיקואידים הוא הסטרואיד אלדוסטרון. אז יפה, נראה שאנחנו בדרך הנכונה. אוקיי? עכשיו, אז עוד אופציה, כלומר המסיכים האחרים היו נגיד היפותיירואידיזם שלא מתאים פה, הרמות T4 שלנו תקינות וה-TSH שלנו, אנחנו נצפה בהיפותיירואידיזם ל-TSH גבוה וה-TSH לא גבוה, לכן היפותיירואידיזם היא לא משהו שמתאים פה. עכשיו סקרת זאת עוד אופציה שנתנו. עכשיו סקרת אנחנו מכירים DKA והכל, יכול להיות עם כאבי בטן, אבל אנחנו נצפה לסוכר גבוה ויש לסוכר נמוך, מה שלא מתאים לסקרת חדשה או משהו כזה. נתנו לנו עוד אופציה של קושינג, אבל בקושינג היינו מצפים לזה השמנה מרכזית, הפרעה בגדילה, סיעור יתר, חולשה, אקנה, סטריה, לחץ דם גבוה. אבל גם בקושינג היינו יכולים לצפות להיפרפיגמנטציה. למה? בגלל ACTH גבוה. שגם אצלנו אני חושב שההיפרפיגמנטציה עם ACTH גבוה. אבל בקושינג, מה אנחנו נצפה? בקושינג אנחנו נצפה דווקא להיפרנטרמיה
בקושינג אנחנו נצפה להיפרנטרמיה, מבחינת השליגן להיפוקלמיה, ולבססת. ולבססת. מה הכי, הדבר הכי שכיח שגורם לקושינג? הוא פשוט מתן אקסוגני של סטרואידים, של גלוקוקורטיקואידים. אבל יכולים להיות גם כמובן סיבות שהן מתוך הגוף, אנדוגניות, למשל אדנומה באדרנל, קרצינומה, היפרפלזיה של האדרנל, שאלה יגרמו לנו לדעתי להפרשה של ACTH, מה שיגרום לעודף של גלוקוקורטיקואידים, מה שיגרום לקושינג, אבל שוב פעם, בקושינג, היפרנטרמיה, אצלנו יש היפרנטרמיה. היפוקלמיה, אצלנו יש היפר, כמעט, כן, זה לא בדיוק, אבל יש לנו שליגן גבוה, ובססת, שלא מדובר אצלנו בכלל בססת, לא בססת, ובכל מקרה, אני מניח שהרבה סטרואידים לא יגרום לסוכר נמוך, אלא לסוכר דווקא גבוה, מה שמשאיר אותנו עם אדיסון. דרך אגב, באדיסון אני חושב שההיפרפיגמנטציה נובעת מה-ACTH, שאני חושב ש-ACTH גורם למלנוציטים לעבוד, אבל נראה אם אני אמצא פה איזשהו בויקיפדיה משהו על ACTH ומלנוציטים, אני לא רוצה סתם להטעות. ACTH, הנה אם כתוב משהו, הנה. הנה, הנה, כן, יש קשר. Increased melanin production, increased melanin production, יש לנו יותר מלנין, במצבים שיש ACTH מוגבר, כמו למשל באדיסון ובקושינג, כן, אז ההיפרפיגמנטציה של הילד הזה, כמו בקושינג, אז גם אצלנו באדיסון נגרמת, ככל הנראה, על ידי עלייה ברמות ה-ACTH שמנסים, שמנסים בעצם להתנגד, רגע, שמנסים בעצם לפצות על חסר במינרל קורטיקואיד, הם עלייה ב-ACTH, וזה מגביר לנו את הפרשת מלנין, וככה להיפרפיגמנטציה. עכשיו, ACTH בעיקרון, ACTH, Addison disease, רק נגיד שוב, זה שיש primary adrenal insufficiency, אין ייצור של סטרואידים, מה שמסביר לנו למה יש רמות גבוהות של ACTH, נכון? יש חסר בגלוקוקורטיקואידים, יש חוסר תפקוד של הבלוטה, מה שיכול אומר לנו ש-ACTH שהוא בעצם הורמון שאמור לגרום לנו להוציא סטרואידים, קורטיזול, רוצה לפצות על זה שאין לנו. אוקיי, נראה לי הבנו את הרעיון. זה היה על אליסון. אז אם אנחנו מסכמים, התחלנו בלדבר על כאבי גדילה, אחרי זה עברנו לאנמיה חרמשית, ובסוף דיברנו על אליסון, שאלה היו שלושת הנושאים שהבנו מתוך השאלות הפעם. קרדיט לא לי, אלא למבחני גמר, ולפתרונות, ויקיפדיה ולכל מה שלקחתי ממנו. אם יש טעויות זה אני ולא המקורות שלי. וזהו, תודה רבה לכם. זה היה על כאבי גדילה, אנמיה חרמשית ואדיסון בילדים. ממבחני גמר.